להציג את הפרויקט, את מטרה מספר 3. מה זאת האפליקציה שלי? אפליקציה לזיהוי אה, פוקימון לפי תיאור טקסט. זה האינטרפייס הממשק. יש לי פה בעצם חיפוש לפי מלל. אני יכול לעלות תמונה שיש לי, בעצם הוא ימצא לי, אני רואה, למשל לפי מלל הוא נותן לי הצעות, נגיד נלחץ על ה-Scary Ghost in the Shadows, ואז הוא עושה חיפוש, ובעצם הוא ייתן לי את הפוקימונים שהכי יתאימו לתיאור הזה. בגדול האפליקציה היא יודעת לקשר בין טקסט חופשי לתמונות, ותמונות דומות. יכולה להתמקד בפוקימונים, כאילו ויזואלי, צבעוני, ואפשר לראות האם מודל צודק או לא. אז זה בנוגע לאפליקציה. עכשיו נעבור רגע על הדאטה. השתמשתי בדאטה סט שנקרא פוקימון קלסיפיקיישן אימג' 151. הוא בעצם העליתי את כל הספריות וידעתי שהוא באמת עובד. פה עשיתי תיאור של מה בדיוק הדאטה סט הזה מכיל ומה הוא עושה. הוא מכיל כמעט 12,000 תמונות שמחולקות ל-151 קלאסים, שזה הדור הראשון והמקורי של הפוקימונים. כמו שאפשר לראות ב-EDA, הדאטה יחסית מאוזן, ממוצע של כ-80 תמונות לכל פוקימון. ובעצם תמונות זה גרף שמראה כמה תמונות יש לכל פוקימון. בעצם אתגר אחד שגיליתי הוא שהתמונות הגיעו בגדלים שונים לגמרי, לכן הייתי צריך לבצע pre-processing ולנרמל את הגדלים לפי הכניסה למודל. המודל שבחרתי הוא מודל קליפ של OpenAI. פה גם אפשר לראות כזה את המסקנות שלי מה-EA. זה בעצם ה-embedding. בחרתי בקליפ כי בניגוד למודלים רגילים של ראייה ממוחשבת, קליפ אומן על צמדים של תמונה וטקסט, זה בעצם מאפשר לו לחפש פוקימון באמצעות תיאור מילולי, גם בלי לדע לתרגם את זה נכון. אז פה באמבדינג בעצם אפשר לראות את החלק הכי מעניין, שהעברתי תמונות במודל, קיבלתי וקטורים, שמשתמש באלגוריתם של K-means, כדי לחלק אותם ל8 קלאסטרים, והשתמשתי ב-TSNE, להשליך את זה לדוגמה בעצם, להפוך את זה מקלאסים לדוגמה. זה ממש שתיארתי עכשיו. פה ניתן לראות את הקלאסטרים בחלוקה בעצם לקבוצות של התמונות, ניתן לראות שדי בבירור יש חלוקה טובה יחסית. וגם פה אפשר לראות לאחר הקלאסטרים שהוא בעצם כזה נותן דוגמאות. אז זה בעצם בחלק הזה. סבבה. פה מבחינת הקוד בניתי אותו בצורה מודולרית. יש לי פונקציה מרכזית שהיא find similar optimal. מקבלת קלט והופכת אותו ל-embedding, ואז מבצעת חישוב מתמטי של ה-cosine similarity מול כל המסד נתונים שבניתי. בסוף המערכת מחזירה את ה-3 עם הציון הכי גבוה. שמרתי את ה-embedding בקובץ פארקט כדי שהאפליקציה תרוץ מהר, ולא תצטרך לחשוב בכל חיפוש מחדש. זה גם המשך של הסימולרטי. פה ניתן לראות דוגמה של המודל ועל מה הוא חושב שדומה. זהו, עכשיו נעשה במסע של ראשון. סתם.
נותן פה, כאילו בעצם נתן את הכיוון שהם עושים כבר ועומדים לטקסט. זהו, כאן יש את הכל, יכול להציג כל מה שצריך, וזהו, תודה רבה.